בעיית האופניים החשמליים מחריפה. על פי הסטטיסטיקה, עלינו ב-100% מהשנה הקודמת. אם בשנה שעברה עמדנו על 7 הרוגים, השנה אנחנו כבר עומדים על 15 הרוגים. זה אומר 15 משפחות הרוסות. ואם מוסיפים לזה גם את הצד הפוגע, אנחנו כבר עומדים על 30 משפחות הרוסות. אז איך זה יכול להיות שהמדינה עומדת מנגד ולא עושה כלום? תעשיית האופניים מגלגלת מאות מיליונים בשנה. יש להם לוביסטים חזקים מאוד שיושבים בפנים ומשפיעים על החלטות הממשלה. אז אני אומר, אם המדינה לא מספיק אחראית לדאוג לנו ולילדינו, וגם במקרה הזה הכסף מנצח, אז אנחנו אלה שצריכים לדאוג לעצמנו ולילדינו. אז ההצעה שלי היא כזאת. לא קונים אופניים חשמליים עד שהמדינה מעבירה הסדר חוק שאומר שכדי לעלות על הכלים האלה, אתה צריך לעבור הכשרה בדיוק כמו שאתה עובר על אופנועים ועל קטנועים. הרי אין שום הבדל עם המהירות שהכלים האלה מגיעים, והמסה שלהם הם פוגעים ואפילו הורגים בדיוק באותה מידה. מהר מאוד היבואנים והמוכרים של האופניים החשמליים יהיו אלה שילחצו על הממשלה שתחוקק חוקים ואפילו תאכוף אותם כדי שהם יוכלו להמשיך לייבא ולמכור. כל הורה חייב להבין דבר אחד. ברגע שהוא קונה אופניים חשמליים לבן שלו או לבת שלו, הוא בעצם שם להם אקדח ביד במשחק שנקרא רולטה רוסית. אז בואו נתאחד ונפעיל את הכוח העצום שיש לנו כציבור לעצור את המכה המטורפת הזאת שנחתה עלינו. כי אם אנחנו לא נעשה שום דבר, אף אחד לא יעשה בשבילנו.